מאז אמצע שנות ה-90 פועלת מטעם הצבא ועדה שהמטרה שלה היא לבדוק את מידת המצפון של צעירות וצעירים המסרבים לשרת בצבא. כיום הוועדה מונה 4 חברים. יו"ר הוועדה, שהוא על פי רוב קצין בצבא. נציג מהפרקליטות הצבאית. נציג צבאי נוסף. ויש גם נציג אזרחי שהוא במקרה אחד מהמנסחים של הקוד האתי של הצבא. אז מה התהליך בעצם שעובר על המסרבות שמגיעות לוועדה? האם מנגנון שמבוסס על ועדה כל כך צבאית יכול לעסוק בנושא כל כך אזרחי? האם אפשר להפריד בכלל בין הפוליטי לבין האישי המצפוני? בזמן שאני מדבר הוא נע בין מתקפה למגננה לפשוט להיות בטלפון בזמן שאני מדבר עליו. היו לי אזיקים על הידיים ורגליים, הביאו אותי מכל לוועדה. ועדת מצפון לפעמים שואלת שאלה באופן שבו הם יודעים שמי שעומדת מולם לא תבין. קוראים לי רומן, אני מבת ים, סירבתי ב-2019. שלום, אני טאיה. אני מלווה פציפיסטים ופציפיסטיות לוועדת מצפון ברשת הליווי של פרופיל חדש. אני דניאל, אני מתל אביב וסרבתי דרך ועדת מצפון ביוני 2021. חיכיתי בחוץ כמה זמן, לחוץ מאוד, כזה רסטלס כזה. בגדול, סיטואציה די מלחיצה. אתה יושב מול שולחן חטא כזה של, שחלקו אנשים הלבוש אזרחי, חלקו אנשים במדים. שואלים שאלות באופן שהוא מאוד מניפולטיבי. אני חושבת שהשאלה האהובה עליי מהתקופה האחרונה זה כל הבנות כאלה עדינות ומשחקות בברביות. איך את שונה? מנסים להציע אותך נאיבי שהרגע היה מלחמה או מבצע, ומה היינו עושים בלי הצבא, אתה נאיבי, טה-טה-טה. גם הרבה פעמים מנסים להוציא אותך, אתה יודע, שתרגיש קצת טיפש. אני זוכר דיונים בעבר בוועדה שבעיקר אנשי הצבא היו נוזפים באנשי שמבקשים את הפטור. מה אתה חושב, שמישהו אחר חייב להילחם בשבילך? הוועדה היא מקום של שיחה, והשיחה צריכה להיות משוחררת. השאלות האלה באות להתקיל. עכשיו, אני חושבת שהמטרה הראשונה שלהם היא להראות אותו עניין, שכאילו אני לא יודעת לספק תשובות עד הסוף, ואני בעצם לא קונסיסטנטית, שמישהו יתקיף אותי, או מישהו יתקיף מישהו שנמצא לידי, אני פתאום כן ארצה לנקוט באלימות. הופ, סימן שאני כן בעד אלימות, ואז למה אני נגד אלימות עכשיו של הצבא הישראלי? זה כבר עניין פוליטי, בום, נגמר. סרבני מצפון הם לא תיאורטיקנים ולא פילוסופים. בעבר היו צרות צרורות. כשפונים רבים ניתחו כי הם לא מציגים השקפת עולם קוהרנטית. הם לא רוצים לדבר ישירות על המציאות בשטחים. אז הדרך שלהם להראות שאתה מסרב בגלל המציאות הפוליטית זה על ידי ההתרחקות הכי גדולה מזה. ואז שואלים שאלות כמו, לא היית מתגייס לצבא שווייץ, שזה באמת איזה ניסיון שתגיד איזה דברים אבסולוטיים. ניסו להבין אם אני בכללי בכלל נגד הצבא, אם אני עושה את זה בגלל שיש לי איזשהו תובנות מצפוניות, או שזה אקט פוליטי. אני לא אמרתי שלא צריך להיות צבא, אני אומר שהצבא לרוב עושה פעילויות דיכוניות לעם אחר, והוא לא חייב לעשות את זה ויכול להיות קיים, איכשהו ככה, וזה הסיבה שאני מסרב. הפיקציה היא של מצפון כמשהו לא פוליטי. עכשיו, מתייחסים כאמור למצפון כמו איזה סוג של מחלה, איזה פוביה או איזה דבר כזה שהוא כמוס לי ולא ניתן להצרנה ולהכללה. שאני חושבת שזו ממש טעות קונספטואלית, זו ממש טעות פילוסופית. ובתוך אווירת החקירה והניסיונות להפיל את המסרבות, צריך לזכור שכבר מגיל 5 מלמדים אותנו בכיתת לימוד ממש כזאת, שכשנגיע לגיל 18, נהיה מוכנים להחזיק נשק ולמות למען המולדת.
שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל. אנחנו כולנו מרגישים חייבים לאותם אלפים שישקו את הארץ הזאת בדמם ולאמהות שלהם שישקו את הארץ הזאת בדמעות. אנשי הצבא הם אינם אנשי מקצוע. הם במפורשות אנשים שאמונים חלקם על קליטת או מלשבים מועמדים לשירות או אנשי מילואים, אבל אין להם שום הכשרות לא משפטיות ועוד יותר לא אתיות כדי לבחון את הנושא. יש כאן מלכתחילה נקודת מוצא שלא מאפשרת דיון ממשי. זה לא כנס, כן? זה לא שכל אחד יושב באיזה פאנל ואומר את דעתו על, על פציפיזם. יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל, תשנ"ון. אם שמע הצפירה, המסדר יעבור לדום. בסרט "יזכור, עבדי הזיכרון", אנחנו מקבלים הצצה לאופן שבו מיליטריזם ואלימות מוחדרים בתוך מערכת החינוך הישראלית בהתבסס על זיכרון. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו אשר חרפו נפשם במאבק על המדינה בדרך, ואת חיילי צבא ההגנה לישראל אשר נפלו במלחמות ישראל. בחברה שבה הכל פוליטי, מסרבות ומסרבים בני 18 כנראה מהוות איום על החברה, כי הן מערערות, חושבות ובעיקר פועלות להביא מציאות אחרת.